אך לזכות לחזור לשורשו, אנחנו עוד נחזור על כל מה שרבנו אומר, לזכות לחזור לשורשו, אי אפשר לזכות לזה כי אם על ידי ביטול. שיבטל עצמו לגמרי עד שאין נכלל באחדותו יתברך. אז אנחנו גם צריכים להבין מה זה נקרא ביטול. מה הכוונה שאדם יתבטל? זה צריך דבר שצריך להבין. רבנו אומר, ואי אפשר לבוא לידי ביטול כי אם על ידי התבודדות. כי על ידי שאדם יתבודד ומפרש שיחתו בינו לבין קונו, על ידי זה זוכה לבטל כל התאוות והמידות הרעות. עד שזוכה לבטל כל גשמיותו ולהיכלל בשורשו. אנחנו בעזרת השם עוד קצת נרחיב בזה ונעמיק בזה, אבל מה שאנחנו רואים, רבנו אומר, אדם יהודי שמתבודד, אדם זוכה, אדם יכול, לא יכול להיות, אדם שיהיה עקשן בזה, בדיבורים עם השם, בהתבודדות, אז רבנו אומר, אדם יבטל את כל הרע שיש בו, את כל המידות הרעות, את כל התאוות, כל החרדות, כל העצבויות, כל הדיכאונות, הכל מחלות נפש, זה הכל בעיות בנפש שיש לנו לכל אחד מאיתנו, ורבנו אומר, ודאי אדם יזכה לישועה ולרפואה שלמה על ידי שאדם יזכה לעשות את העצה של ההתבודדות. בעיקר ההתבודדות פשוט לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ולכתך בדרך, ושבתך בביתך, ולכתך בדרך, להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אדם שמתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ממשיך על עצמו רפואות, רפואות. עוד מעט בעזרת השם, במחלקה לפסיכולוגיה ופסיכיאטריה באוניברסיטת תל אביב, יכניסו לקורסים, כמו שרבן אומר, מחויבי המציאות. מי שרוצה לקבל תואר דוקטור לפסיכולוגיה, אז הוא חייב לעשות קורס בהתבודדות. חייב ללמוד איך להתבודד, וחייב ללמד אחרים איך להתבודד. למה? מה הסיבה? מה זה קשור? ברסלב פתאום בתוך האוניברסיטאות, הם יבינו, אם אנחנו רוצים לעזור לאנשים, אנחנו חייבים לשלוח אותם להתבודדות. כל המחלות נפש זה הרפואות שלהם, זה דיבורים עם השם. אדם שמתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ממשיך על עצמו את כל הרפואות. האמונה והדיבור עם השם, זה באמת התרופות האמיתיות. אז רבנו אומר שאדם יבטל את כל הרע. האדם יבטל את כל הרע שיש בתוכו, בין יצר הרע, בין איסורים בנפש, אדם מבטל את הכל על ידי התבודדות. יש ספר, ספר קדוש שנקרא דברי אמת. את הספר הזה חיבר צדיק מאוד גדול שקראו לו רבי אלכסנדר משה לפידות, והוא היה תלמיד חבר של רב ישראל סלנטר. זה ספר מוסר קצר. הוא כותב שם בפרק ט"ז, בספר הזה, פרק ט"ז, כל פרק זה שני עמודים, הוא כותב בפרק ט"ז, זה כזה נקרא עניין ההתבודדות. הוא אומר שם ככה, הוא אומר בלשון הזאת, הוא אומר, ואפילו מישהו רשע גמור, ואין בו טוב, על ידי שיעשה כל יום התבודדות, יתהפך להיות צדיק תמים וצדיק שלם. ההתבודדות מרפא את כל תחלוי הנפש של האדם. הוציאה את האדם, אתה רואה על עצמך שאתה הכי גרוע בעולם. אין יותר גרוע ממך בעולם. יכול להיות שאתה צודק, אולי זה גם, יש אפילו גאווה, גם להיות הכי גרוע, אולי זה בא מצד גאווה שאתה הכי גרוע. אבל האדם רואה, תשמע, יש לי שיגעון במוח, אני לא יודע מה קורה. איזה תאוות יש לי, איזה מידות רעות יש לי, אני לא מבין מה קורה לי. אני כבר זהו, אני מבין שזה לא טוב, וכמה שאני, לא, כל מה שאני עושה זה מקיף אותי מכל הצדדים. האנשים היום בדור שלנו, אנחנו מבררים במקומות מאוד קשים. אז יורד מבול, מבול של שיגעונות לעולם, כל יום יורד מבול של שיגעונות לעולם. אז אדם אומר, תשמע, אני הכי גרוע בעולם, אין בעל תאווה כמוני. הבן אומר, גם אם אתה צודק, ואתה באמת הבעל תאווה הכי גדול בעולם, אם תתמיד ותתעקש לדבר עם הקדוש ברוך הוא, בפרט אם כל יום תעשה כמה דקות, עד שעה התבודדות, תדבר עם השם, אז רבנו אומר, אתה ודאי תצא מהכל. לא משנה מה שהיצר יראה לנו. יראה לנו עכשיו 10 שנים כל יום, הוא מעביר אותנו משהו מטורף בתוך הראש. יש כאלה אנשים, יש כזה סרט, מקרינים להם לתוך המוח סרט, סרט של שיגונות. אז הוא אומר, מה? מי יבטל את הסרט הזה? רבנו אומר לנו, תדבר עם השם, אתה תראה שזה יתבטל. יעבור שנה, שנתיים, 3 שנים, 4 שנים, לא משנה. רבנו אומר לך, זה יתבטל, זה יתבטל. בסופו של דבר, רבנו מפתיע. בלקוטי הלכות, רבי נתן אומר, שאין שום ספק שאדם יצא מכל היצר הרע שבעולם, מכל השיגונות, מכל התאוות, מכל המידות הרעות, על ידי שיעשה התבודדות וידבר עם הקדוש ברוך הוא. ולא יעזוב את הרצונות הטובים.